אחר הפלאש. היי. היי, כאילו. מה יש לך להגיד? היי. מה אתה חושב על thoughts? ביי. סוס. מספט על השקרים, אבל כל מה שיש לי להגיד זה לא יובל לא דובין. תתחקי לי מהפנים, מנסה להרוס את החיים, אבל אני מפנים מדוע אנשים את הגב על המפנים, כי אני רציני ותמים ברוב הפעמים אני יכול להיות רציני. הייתי זאב, הייתי כבשה, הכלבה הזאתי עליי נמסה, שברה לי את הלב, דרסה ברברס, הפכה לי את הלב לעיסה, כבר לא מהתוקם או מסטיק אחר לעיסה. התנתקתי מהמציאות, נכנסתי למצב טיסה, שמתי על הלב שלי פתק של כניסה, שמתי לב שכל דבר שעשית התחיל במחשבה טיפשית. מה את ניסית? את ידה טיפוסית, חושבת שיש לך גב אבל את חשופית. נחשפו השקרים, נשלפו הקלפים, ונדרת נדרים אבל אין אלוהים. אני פורח מבחוץ אבל תמיד רק הוא מבפנים. עייפתי לים, אין לי כוח. בקבליצה הלך זה יעזור, מכל הלך דפק בזמן ארבע לחזור. אני כבר מפה דהרתי ותשעתי מחבור, מקווה שזוב בילי כאלך הוא יחדור. וזה לא יעזור לך להגיד למי יבוא ומי אמר לי את הכל, אבל הפעם הסרטן אמר לי עלייך למחול, לרקוד בחול. Oh, shit.